תודה שחר. בהחלט, זוהי הפרה של הסכמי אוסלו, אבל אנחנו כבר רגילים במזרח התיכון להפרות רבות של הסכמים. מבחינתי, כמי שמלמדת בקריה האקדמית דיני חוזים, הדבר נראה לי לא תקין, גם מבחינת המשפט הבינלאומי, שכידוע לכם, סטודנטים ואנשים משכילים, אין דרך לאכוף תמיד את החוקים ואת הכללים של המשפט הבינלאומי. אני רק אומר שהפרה כזאת, גם מבחינת הפוטנציאל האמוציונלי שלה, יכולה להביא לתגובת נגד. שמענו גם את שר החוץ שלנו, את מר אביגדור ליברמן, אתמול, מאיים על השלכות חמורות וקשות, או קשות וחמורות, שיהיו לצד החד צדדי הפלסטיני, ואני חוששת ממצב כזה שבו בתגובה להפרה של ההסכמים, שבצדק שחר מצביע עליה, תהיה תגובת נגד של מדינת ישראל, שלנו, והמצב עשוי להידרדר לדברים שאנחנו לא רוצים לחשוב עליהם אפילו.